שימו לב, נמצאים איתי כאן שמעון, חגית ואורית, או במילים אחרות, אשת יחסי ציבור, זמרת ושרברב. איך הם קשורים אחד לשני, אתם שואלים? שימו לב, ריכוז, אני חושב שזה יכול לעזור פה לכולכם העניין הזה, בייחוד לך נטע. אני יודע שאת מחפשת עבודה ביחסי ציבור. אז שימו לב, חברים, אתם בעצם חברים באותו אתר שנקרא Biz Make Biz, או עסקים עושים עסקים, שזה בעצם מין רשת חברתית כזאת של עסקים שמשתפים לקוחות אחד עם השני, זה נכון? איך זה עובד, פחות או יותר? איך זה עובד? כן. אנחנו, כל מי שרשום באתר, יש לו אפשרות להתנהל בתוך האתר, אבל אנחנו נפגשים בקבוצות. יש קבוצות, זה 50 קבוצות כבר בכל הארץ, מדהים. בעצם המוטו הוא ככל שתיתן יותר, תקבל יותר ותרוויח יותר. זאת אומרת, אנחנו לא מתייחסים לחברים האחרים בביז כאל לקוחות שלנו, אלא כאל אנשי השיווק שלנו. הרעיון הוא לא רק שאנחנו נצרוך אחד מהשני, זה שאני אביא את הסבתא שלי, את הדודה שלי, את החברה שלי, לאורית או לשמעון לצורך העניין. במקרה שלי הספציפי, 90% מהעסקים שנכנסים אליי היום, הם דרך האתר. מה אתה אומר? אני מקבל כל הזמן טלפונים מאנשים בתוך האתר, או מחוץ לאתר, שהופנו על ידי אותם אנשים שנמצאים בתוך האתר, ודורשים את השירות האיכותי הזה. חברים, זה נשמע מדהים, אבל בואו נשאל את השאלה החשובה באמת. כמה זה עולה? זה המקום היחיד שבו אתה משלם על השיווק רק אחרי שאתה סוגר עסקה. זאת אומרת, סגרת עסקה, אתה משלם עמלה. הלקוח שילם לך, אתה משלם עמלה. נכון, רק אחרי עמלות שהלקוח גבוהות שילם או לך. שעמלות סבירות? זה עוד דבר מאוד נחמד. כל עסק יכול להחליט מה גובה העמלה שהוא נותן. בהתאם לגובה העמלה הוא מקבל נקודות שמקדמות אותו באתר. ולכן זה משתלם לו לתת עמלות גבוהות. אז שיהיה לכם המון בהצלחה. זהו, חברים, אני מאוד מאוד נהניתי, למרות שעבדתי קשה. אתם הייתם נהדרים, מאוד נהניתי לארח אתכם על הספה שלי. אני מקווה שעזרתי לכם בעיקר. שיצטרכו לתת לכם קצת פתרונות, קצת לחשוב על הדברים בצורה קצת אחרת, לפתוח את הראש. בכל מקרה, גם תרצו או לא תרצו, נהיה פה גם בפעם הבאה. סלמת כל טוב.